בוא נראות איך היה. היה ממש כיף. נכון. היה מטורף. אהבנו הכל ובמיוחד את הצוות. הכל וואו. נכון. כיף לשמוע. הצוות היה נחמד ממש, והיה ממש כיף לחגוג לאש. נכון, בעיקר לצאת מהלב? מהלב. הייתה לנו מלצרית מושלמת, בכלל אוכל טעים, הכל מאורגן מושלם, צוות מעולה, ממש מעולה, הכל באמת יחס רציני מאוד. יש לך מה להוסיף? כי באמת... רקדו ככה, רציתי להפסיק אותך. רוברט מהמם. החלטתי שצריכה להיכנע בהם, כן, אמרתי, מחליף מקצוע, זהו. ממש כיף. קיצור, הכל מאורגן ממש מושלם. באמת, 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 מאלף עד תו. קיבלנו מסמך וקיבלנו מעבר. גם, לא יודעת, סלטים גם. קיבלנו סלטים ממה שהזמנו. הכל, באמת, הכל היה מושלם. כיף לשמוע. אין מילים. תודה רבה. הגיעו בזמן